שלום, כמה זמן לא התראינו, אלוקים שישמור, מה העניינים, מה נשמע, איך התגעגעתי אליכם, מה נפל פה העת, לא נורא, אני אעשה כאילו לא שמתי לב, מה שלומכם, איזה כיף להיות פה, תודה, תודה, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, ורבותיי ואותיי, תראו מי באו, במיוחד בשבילכם, דרור קפה! ערב טוב, שבוע טוב. מחדרה. מחדרה, ישר לפה. מה קורה? מצוין, שמע, היה לנו חנוכה שבוע, כיף, אני אמת גיליתי... הייתה איזה מפץ במפה הפוליטית, הבנתי, אבל שמתי שיש עכשיו חלוקה חדשה, פעם היה ימין שמאל. היום יש ימין קיצוני, שזה בערך כל מי שלא מסכים עם ארץ. יש את הימין הערכי, שזה אוזר ואנדל. יש את הימין הממלכתי, שזה שר ששה ביטון. יש מרכז, שזה שמאלנים שמתביישים בשמאלניותם, ויש את הדמוקרטים. זה מרץ והמשותפת. אז אני עכשיו ככה מחשב מסלול מחדש. איפה הביביסטי בכל זה? לא יודע. איפה אנחנו? זה הימין הקיצוני. טוב, יפה. עידי צילמן. זה נגיד שאנחנו לא רבים איך הימין מחלקים את הקולות שלהם, אז בסדר. תחליט אם את ימין ערכי או ממלכתי או קיצוני. חלום שלי להיות ימין ערכי. לא ממלכתי? אני רוצה להיות ערכי. לא, בחלום שלי להיות ערכי, לא יודע. ממלכתי עכשיו יש יותר... היום הערכיות יותר מדברת, אז נלך. עידית, מה שלומך? בסדר גמור. מזמן לא היית פה. נכון, הייתי בתוכניות אחרות. באמת? מדהים, מדהים. פשוט לא יצא לי לנבוח הרבה זמן בתוך תוכניות. יפה, אז באת לצעוק קצת? לא, ממש לא. לא, כי בואי, תשמע, בפטריוטים צועקים, זה קשוח ל... אוקיי. הרוב, וצריך לומר שהרוב הוא פאנל גברי, תמיד יש את האישה אחת בתוך הפאנל הזה. אנחנו מאוד מקפידים שתהיה פה אישה... אחת. לא, לפחות אחת. לפחות אחת. אחת. כן. בסדר. כן, אבל זה הפאנל עם הכי הרבה נשים, מזרחים, חרדים, דתיים. אם זה המצב, זה מצב גרוע. הנה, למשל, יקי אדמקר, תסתכלי, תסתכלי, יקי אדמקר. למה הוא בחצי פריים? כן, מה קורה? מה נשמע? בסדר, ברוך השם, אני בחרדות, אבל... חרדי בחרדות. אני חושב שעד יום שלישי נקבל תשובות, לאן הולכים, לאן נושב את הרוח. מה ההימור שלך? לא יהיו בחירות, לא השבוע, ברור, לא נתפתח. ברור, ברור, לא. אבל בסדר, זה שזה לא השבוע, זה לא אומר שזה לא יקרה במרץ הקרוב, כן? כן, או מתישהו במאי או יוני או... כל הכל חייבים עלינו בבחירות כל הזמן. לגמרי, אבל בסדר, אני רואה עם ישראל עושה חגיגות של חיסונים ורוקדים ומביאים זמרים ועל הכיפק וסבבה והכל, אבל חבר'ה, תירגעו, כאילו, הקורונה עדיין פה, מה קרה? אוקיי, טוב, נדבר כמובן על הכל, ובפינת השמאלני המוכה והמוכה, חתיך השמאל, אורי זקי! פעם אני מבטר לך על המוכה והמוכה בגלל שאתה אחרי זה ממשיך את זה עם חתיך השמאל. אתה יודע איך לפרק התנגדות. אני מרכב את המכה. או הפוך. כן. או הפוך. מה נשמע? ברוך השם, בסדר גמור. מה שלום רחל? רחל מדהימה. בת כמה היא? היא בת 10 חודשים. איזה יופי. איזה כיף שעוקבים. איזה שם מאמן. עכשיו תוכל לשאול אותו כל אייטם ברחל בתך הקטנה. אם אתה באמת מתכוון למה שאתה אומר. יפה. טוב אתה. מכיוון שאני בן 60, תהיה רק בת 15, זה תמיד יהיה גם כן. טוב, רבותיי, אני חושב שפה בזבזנו יותר מדי זמן בשביל היכרות וזה, וזה נחמד, ובוא, אבל בואו, כאילו אם ברשותכם זה בסדר, וברשותכם בואו. כפי שמסתמן, פורסם לראשונה בחדשות 20 עוד ביום שישי, שככל הנראה כחול לבן ומפלגת הליכוד יסכמו ביניהן על הערכת מועד העברת התקציב במשהו כמו שבוע, שבועיים, בכדי לנסות ולמצות את המסע ומתן בין הצדדים. סלע המחלוקת היה ונשאר סמכויותיו של אבי ניסנקורן ומשך תקופת כהונת ראש הממשלה נתניהו. אנחנו כמובן נעקוב ונביא דיווחים במידת הצורך. אוקיי, רבותיי, יקי, אתה פתחת, אמרת לדעתך לא היו בחירות, אני שותף להערכתך. הגברת, חברת הכנסת לשעבר עידית סילמן, כן, מה דעתך? השרה לעתיד אולי. אני גם חושבת שמשתמשים כרגע בתוך כל המערכת הפוליטית הזו, באמת בניגוחים ובזריקת בוץ הדדית, אני חושבת שזה ייגמר באיזשהו הסכם התקפלות נוסף של כחול לבן, הרי הם ימצאו את עצמם בסוף בלשכת התעסוקה, אם זה לא יהיה ככה. אז ככל הנראה אנחנו נגיע לאיזושהי הערכה מסוימת כזאת או אחרת, בממשלה שבסוף לא מתפקדת ולא עובדת ולוקחת את האזרחים כבני ערובה, סך הכל. אתה יודע, יש את הרכבת האווירית של החיסונים, אבל במקביל לרכבת האווירית של החיסונים, אנחנו נכנסים איתה עוד רכבת אווירית של הרבה חולי קורונה למדינה, ואנחנו רואים ש... מה השורה התחתונה? לא הבנתי. אני אומרת שככל הנראה, התקפלות ולא היו בחירות. יפה, לא היו בחירות. קופח, מה אתה חושב? שמע, יקי גם אמר שלא היו בחירות, עידית גם אומרת, אני רק שואל איך. זאת אומרת, זה או להעביר תקציב, זה קצת להידחו. שאני לא יודע איך יעברו, יעבירו אותו, או שידחו שוב, כמו שהיה פשרת אוזר פעם שעברה, ורק אז גם יהיה ניתן להעביר תקציב במועד מאוחר יותר. אני לא רואה תרחיש אחר. עכשיו, טכנית איך הם עושים את זה, נתנו להם עד יום שלישי בלילה, בעיקר החקיקה בדרך כלל ביום רביעי. זאת אומרת, אני באמת לא יודע איך. הם לא יהיו כל מיני הערכות. יש לי, יש לי, יש לי. צאקי, בבקשה. בואו, הייתן דעה לא פופולרית לאנשים מהמחנה שלי. כן. אם גנץ מצליח
לעשות את הבלתי יאמן, שבו ביבי מקיים את ההסכם המקורי שלו, ואכן בנובמבר מפנה את בלפור ולשם נכנס גנץ, אני חושב שגנץ צודק שלא צריך ללכת לבחירות, בשביל זה הוא הלך לשם ומשאיר את ניסנקורן. אם הוא מצליח להוציא מביבי רוטציה. אם הוא מצליח, הוא כבר הוציא כביכול, שמממש את הרוטציה. לא, אבל הפעם על... בבטון, אני לא כל כך סס לממשלת סער, בנט, ליברמן, שמחכה מעבר לפינה, ואולי גם החרדים וכל הדברים האלה, לא יודע. אני ממש לא, אז לא יהיה את ניסנקורן, יהיה ניסנקורן מקוצץ במקומו, יהיה פתאום הילד שקט. רוטציה. יותר גרוע. אם זה מביא לרוטציה, אילו אני... גם הגיון הפוליטי אומר את זה. לביבי לא צריך, הוא לא צריך עכשיו בחירות בגלל סליחה. זה ברור שאם הוא נותן לרוטציה, גן צריך להיות באמת מתאבד שיעי, אם הוא לא לוקח את זה. א', הוא מתאבד שיעי גם בלי כן לוקח רוטציה, לא לוקח רוטציה. בסקרים הערב, בסקר הערב בערוץ 13, הוא על סף אחוז החסימה. הוא על סף אחוז החסימה, אבל... כמו בערוץ 12. שמעו, אתם כולכם יושבים פה ומשלים את הציבור שיושב בבית, מה זה בענק, אבל בגדול, זו ממשלה שלא מתפקדת. היא לא מעבירה חוקים. הקבינט קורונה הזה שמתכנס פעם בשבוע, יושב במשך 7-8 שעות בשביל לקבל החלטות על עסקים ועל אזרחים, ולא מקבל את ההחלטות. אז לא הבנתי, אז מה זה? כן, שיהיו בחירות, ברור. כן, קורונה, לא קורונה. אמרת שלא יהיו, איך לא יהיו? טכני, לא עושים את זה. לא יהיו, כי יעבירו חוק לדחות את המועד האחרון לפיזור הכנסת. ביומיים הקרובים, נו מה, בכנסת... יש היום וחצי, אני שותפה לעמדה. בסדר, היו דברים גרועים יותר מזה. אני שותפה לעמדה שלי, כי הממשלה הזאת הוכחה, וכממשלת כישלון, גם היום מתכנס קבינט, ולא החליטו על שום דבר, כשיודעים שההחלטות צריכות להתקבל. בסוף, כל אזרחי מדינת ישראל משמשים איזושהי תפורה מאוד יפה למלחמות האישיות בין הרוטציה של גנץ וראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו. כשאתה יודע מה, אולי התחילו לדבר על הנושאים המשפטיים, אז אולי החליפי זה כבר לא הכי קטרות. אתם ראיתם מה עשו היום למי שמונה למתווך בין כחול לבן לליכוד, חיים רמון. אתם ראיתם מה החברים של זקי, אורי זקי, עשו לו היום ברשתות ובאתרי התקשורת? אתם ראיתם כמה תינופת, כמה טירוף וכמה טרלולה? תראו לנו בבקשה דוגמה אחת ברשותכם, קונטרול. אנא, הראו לנו דוגמה אחת. יש לנו? כן. וואלה, ביקורת בכחול לבן, צירוף רמון למסע ומתן, כואב שמורשע בעבירת מין, מייצג אותנו. פתאום כולם נזכרו עכשיו שהוא מורשע בעבירת מין, כן? זה לא משנה שהבן... הוא עושה תיווך. למה נזכרו עכשיו? תגיד לי, למה על אולמרט... למה על אולמרט לא מזכירים כל הזמן שהוא היה יושב בכלא? למה על חיים רמון מזכירים? ככל שאני יודע, לא משמש בשום תפקיד רשמי במסע ומתן. דבר שני, מזכירים כל הזמן, דווקא אתם מזכירים את זה כל הזמן, וגם אחרים מזכירים את זה כל הזמן. ודבר שלישי, אין דינה של עבירת מין כמו דינה של עבירת שחיתות בכל זאת. תראה, הבעיה שבעיניי רמון... כל עבירת מין, כלומר, הנשיקה כמו בני סלע, אותו דבר. אני לא חושב. אני חושב גם בסופו של דבר, חיים רמון הורשע בעבירה קלה יחסית, בלי קלון וכולי, אבל עדיין זו עבירת מין. הבעיה עם חיים רמון גם... שהוא לוקח את הצד, אתה יודע, כשמישהו מהמחנה שלך לוקח את הצד של המחנה השני, במיוחד בעמדות שלו לגבי מערכת המשפט, אבל לא רק, אז אנשים מאוד מאוד סקפטיים לגביו, וזה הגיוני, כמה, גם זה אבל זה כמה הפוך. רוע, תגיד לי, כמה רוע, תסתכל בחיים צייץ, לא מזמן, לפני דקות אחדות, יום משעשע עבר עליי, אלפי בריונים ובוטים מארגון הדגלים השחורים תקפו את הסלולר שלי, נאצות, כללות, איומים ואלימות מילולית מהסוג הגרוע ביותר, כל זאת בשם המאבק למען הדמוקרטיה, במרכאות הוא כותב, כמובן, שאחד שחווה התקפות, כאחד שחווה התקפות אישיות גם מצד ימין, אני מודיע לכם, הברוטליות של השמאל עולה בהרבה על זו של הימין. אני לא מבין, אורי, מה זה הוא תפס עמדה של הצד השני בנושא המשפטי? הוא בן אדם ישר שאומר, התפיסה שלי היא תפיסה דמוקרטית, בין אם אני ימין, בין אם אני משמאל, אני לא רוצה התערבות של מערכת המשפט. אני רוצה לראות זה לא עמדת ימין. איך אתם מדברים על ליברמן הרי? לדוגמה, לא, כי הוא חבר לקואליציה, זה משהו אחר, הוא רוצה קואליציה. הוא מדבר את עמדת ביבי כל שני וחמישי בנושאים המשפטיים. אבל זה בדיוק העניין. כי אם הוא היה תוקף את ביבי, הייתם שותקים. אני לא אמרתי מילה. אני לא אמרתי מילה. אתם צבועים. אתם לא לשמאל של החברים שלך. אני לא אמרתי מילה. יחד עם זאת, גם העובדה... אכפת לכם שהוא מדבר ועל ביבי. זה מה שאכפת לכם. גם העובדה שנתן אשת נושא ונותן היום מטעם נתניהו היא בעייתית מאוד. מי שבעד ביבי... לא, ויש גם אנשים בימין, אני מזכיר לך, שרצו נגד הדבר הזה. למה אתם כל כך סלחנים כשאומרים לכם, המחבל לשעבר ג'יבריל רג'וב, בכחיש השואה אבו מאזן, אתם מתחילים להסביר לנו שהוא חזר בתשובה, שהוא כבר לא כמו פעם, וזה עבר. עידית סילמן, בבקשה. אז האמת שזה מאוד עצוב, כי ראיתי היום את כל הפרשנים הפוליטיים המאוד רציניים, שבאמת משתמשים בכלי הפוליטי הזה לנגח את כל האג'נדות למיניהם, הפוליטיות שלהם גם.
אני חושבת שהיום, בשנת 2020, זה עצוב שצריך לומר שעברייני מין שהורשעו לא צריכים להתעסק בתוך חיים ציבוריים. רגע, ואריה דרעי יכול לחזור להיות שר? שנייה, אריה דרעי יכול לחזור להיות שר. אני חושבת שכל מי שהורשע בעבירות מין לא ראוי שנעסק בחיים ציבוריים בצורה כזאת אחרת. אריה דרעי יכול לחזור להיות שר? סליחה, אני אמרתי את דעתי, אני לא שופטת בן אדם אחד אחרי השני. אני שואל אותך ערכית. את בן אדם נורא ערכי. את בן אדם נורא ערכי, אז אני רוצה לשאול אותך מבחינה ערכית. שמי שהורשע במעשי מין... ובשוחד? במעשי מין בטח לא יכול לשבת ולנהל מסעים ומתנים בצורה כזאת. אין דבר פחות ערכי. אין דבר פחות ערכי ממה שאמרת עכשיו. כי אם העונש שלו הוא X, ובית המשפט שפט אותו לקבל גזר דין X, בוא, זה נגמר. בוא, זה נגמר. מה אתה אומר לי? בית המשפט העניש אותו. בית המשפט העניש אותו, ועכשיו אנחנו נעניש אותו כל חייו. לא, אצל הצדקנים העונש הוא לכל החיים. זה הכי לא ערכי בעולם. בסדר, אותי זה מביך לדבר על זה בשנת 2020. תודה רבה. שלום, אפשר להמשיך הלאה. תודה. על פי המידע שיש בידינו, המוטציה הזאת מתפשטת הרבה יותר מהר מהנגיף הרגיל, אבל היא לא קטלנית יותר. וגם אין לנו שום סימן שהחיסון שיש בידינו לא מתגבר עליה. אנחנו עושים הכל כדי למנוע את כניסת המוטציה לישראל. וקיבלנו היום החלטה קשה, אבל היא מחויבת המציאות. סגרנו את השמיים לכל הטיסות לישראל, מבריטניה, מדנמרק ומדרום אפריקה. אלה המדינות שבהן נוכחת המוטציה. במידת הצורך אנחנו נוסיף מדינות נוספות. טוב, זה לא נושא פוליטי, אז בוא ניתן לשמאלני לפתוח, מה אכפת לנו? יאללה, דבר. אני פתחתי... למרות שהכל פוליטי, לא פוליטי. הנה, אני אתן לך פוליטי, איך אתה אוהב. אני פתחתי היום בציוץ, נתניהו צודק. את המוטציה... אני יודע מי לפתוח. תנו לי קצת, יש לי חושים עדיין. השאלה הוא באמת יעשה מה שהוא אומר, זאת הבעיה היחידה. מוטציה הזאת היא מאוד מסוכנת. ברגע שיש, אנחנו לא יודעים. לא יודעים מה קורה, אנחנו לא יודעים האם זה עמיד בפני החיסונים, כן או לא, שזאת השאלה הכי משמעותית, האם באמת יותר מדבקת, כמו שאומר בוריס ג'ונסון. העובדה שבוריס ג'ונסון בשנייה סגר את כל לונדון, שהייתה כמעט תוחה לחלוטין, מראה שיש פה דברים מאוד מאוד רציניים. הדבר הנכון היה, אגב, ובזה נתניהו לא עמד, קיבלנו דיווחים מהדיונים הפנימיים בקבינט הקורונה, שבסוף לא קיבל כלום לגבי המשך הסגר, אבל כן, לפחות חסם את הטיסות מבריטניה, היה לסגור בכלל את נתב"ג לכמה ימים עד שנבין מה קורה. אני מזכיר לכם איך התחילו הידיעות מסין. זה היה נראה משהו כזה אמורפי, לא ברור. פתאום תראו איזו מגפה. בישראל יש יכולת לנתק את עצמה מהעולם כמו אי, כמו ניו זילנד. היא צריכה לעשות את זה במצבים כאלה. אגב, אני לא יודע אם מישהו פה זוכר, כמה ביקורת הייתה על שר הבריאות בתחילת הקורונה, ממש בתחילת הגל הראשון, כשהוא סגר את כל השמיים. לא נתן לאף טיסה מכל מקום בעולם, לא לצאת, לא להיכנס, וכולם עפו עליו בצורה שאף אחד אז לא הבין מה זה בכלל הממדים הזו של המגפה. גם היום יש כאלה, דרעי היום יצא נגד זה. רגע, שנייה, מה אני בא לומר? נכון, אגב, גם דרעי וגם מירי רגב כמדומני. מה אני בא לומר? בעוד אנחנו יושבים כאן, הגיע דיווח שזוהה חולה ודאי באיטליה עם המוטציה החדשה הזאת. עכשיו, אם לא באמת יודעים מה ההשפעה, מה לא זאת, תסגרו את כל השמיים. סגרו את כל השמיים במדינת ישראל. מה זה רלוונטי? עכשיו, במהלך הלילה, תלחת פה בישראל, או בבוקר, תיסה מאיטליה, ואז מה עשינו? הקורונה הגיעה מאיטליה הרי, לא הגיעה מסין לישראל. הגיעה מאיטליה, נכון? צריך לומר את האמת, שעכשיו נחתה טיסה מבריטניה, ואת כולם הובילו ישר למלוניות, כי לא יודעים מה קורה איתם. אבל גם לא יודעים אם זה נשאר רק בבריטניה. אני גם רוצה לומר משהו נוסף. עשו את זה, ואולי קצת מאוחר מדי. עד הרגע הזה, שבאמת קבינט הקורונה גם לא התכנס ולא קיבל החלטות, השמיים שלנו היו פתוחים, וקורונה נכנסה, ואין מפריע, במקביל לאותה טייסת אווירית שמכניסה כאן חיסונים, נכנסו גם חולי קורונה, וצבעו את המדינה כאן לאדום, וזה משהו שגם משרד הבריאות דיבר עליו. צריך לזכור, גם כשמגיעים חיסונים, וגם כשיש היום את התמונות היפות של ישראל מתחילה להתחסן ולתת כתף, זה מכניס את מדינת ישראל לשעננות, והשעננות הזאת מסוכנת, כי במקביל התחלואה עולה, איזה שעננות? ראית כמה אנשים מגיעים להתחסן? טירוף, מה קרה לך? יש שעננות מוחלט. תראו לנו את הריקודים באיכילוב. תסתכלי מה קורה באיכילוב. רופאים רוקדים. הקווים של כל הקופות קרסו. אבל בגלל לענות. כן, אבל עדיין אין להם גם לספק פיזית את כמות החיסונים הנדרשת. וגם משרד הבריאות בעצמו אומר שזה ייקח הרבה זמן, ועד הקיץ, ככל הנראה, נצטרך להמשיך לשמור על ההגבלות. בזכות שליטנו הדגול, אנחנו נהיה המדינה הראשונה שמחסנת את קבוצות הסיכון.
חיסון לידיעתך. אז אני רק רוצה לומר שיש 2 מיליון אזרחים, שזה נשים בהיריון וגם ילדים עד גיל 16, שלא יכולים להתחסן. נשים בהיריון אמרו עכשיו שאפשר להתחסן. ואזרחי מדינת ישראל צריכים לקחת אחריות וללכת להתחסן. אני מכירה את העדכון, ועדיין נשים בהיריון יכולות. אגב, התמונות האלה שאתם רואים עכשיו על המסך, זה בושה וחרפה, זה ביזיון שאין כמותו. למה? מה זה החגיגות האלה? תגיד לי, אתה יודע מה קורה, מה עובר על חבר'ה צעירים בני 17-18 שיושבים עכשיו בבית, במהדורות של החדשות ב-8 בערב, וראו את זה? למה שהם לא הלכו עם החברים שלהם ויעשו מסיבות די-ג'יי, המוניות, עם 2,000-3,000 איש? אל תגיד לי די, למה די? למה די? לא הבנתי, למה הקורונה לא נכנסת? באמת לא ראינו חרדים עושים חגיגות. בושה וחרפה גם על זה. בושה וחרפה גם על זה. הטרלול הכי גדול, שאיך גם זה שהגיעו חיסונים במהירות האפשרית, לא יודע אם המדינה הראשונה, אבל בטח בין המדינות הראשונות, שהגיעו אליה חיסונים, גם בזה אנחנו חלוקים. אז יש נשים בהיריון שלא יכולים לקבל, מה לעשות? הרבה חיסונים לא כולם יכולים לקבל, מה לעשות? אני רק אומרת שצריך לזכור שלא צריך לעשות 3-4 חודשים כמו שעשו כאן, איזושהי אטרקציה מכל החיסונים, כשעדיין... אטרקציה, אמרו, קבוצות סיכון וצוותים רפואיים ראשונים, זה שיש אנשים שמנסים לדחוף את עצמם, סיפור אחר, אבל איך זה? ואיך זה שנתניהו התחסן אתמול ויהיו את השני התחסן, זה נהיה מקור לוויכוח פוליטי, זה לא הגיוני. אגב, כל המגפה הזאת ככל הנראה פוליטית, ואנחנו רואים... אני באמצע השינה! בוא, סלמה עליי! מה אתם רוצים? אני לא יכול ללכת! חבר'ה, חבר'ה! אלו, מבוגר, תעזור אותו! בן אדם מסכה, חבר'ה! אלו, לאט, לאט! חיות, תעזבו אותם עכשיו! מה אתם רוצים ממנו? טוב, יוסף ליישמן, תשוש נפש בן 66 במאה שערים, ב-3 לפנות בוקר בין רביעי לחמישי, שוטרים דופקים לו על הדלת, מוציאים אותו מהכוך שבו הוא גר, בלי נעליים, בלי בגדים, בפיג'אמה, ראיתם את הדברים, אין לו מושג לאן לוקחים אותו, אין לו מושג מה רוצים ממנו, הם חשבו שהוא חשוד באיזה משהו, לקחו אותו לתחנת משטרה, בסוף התברר שזה לא הוא, הוציאו אותו מהתחנה, אמרו לו, יאללה, ביי, הבן אדם אין לו מושג איפה הוא, אין לו מי, הוא הלך, הגיע לגבעת המטוס, מצאו אותו אחרי שעות בלילה, כפוא מקור, בהיפותרמיה לדעתי, באיזה מצב לא טוב, הוא עדיין מאושפז בבית החולים. זה לא יאמן שהדבר הזה קרה בירושלים, במדינת ישראל. יקי, תתחיל בבקשה. שמע, קודם כל, כל הכבוד לשר אמיר אוחנה, השר לביטחון פנים שהלך ותפס יוזמה וביקר את פליישמן בבית החולים, והעביר מסר ברור למשטרה. אבל אתה יודע מה הפשע בסיפור הזה? הפשע הגדול הוא שבסוף, למקרה הזה, אחרי 2-3 שוטרים שהגיעו לאסוף אותו מהבית, המינימום הנדרש היה, בין אם הם היו מתקבלים בצורה יפה, בצורה לא יפה, היו מגיעים לבית החולים ומבקשים סליחה. משטרת ירושלים, לא פעם ולא פעמיים, כשמדובר בחרדים וגם כשמדובר באזרחים ערביים או במיעוטים אחרים, פשוט עושה צחוק מהעבודה של עצמה. הוציאו הודעת דוברות של, של המשטרה באופן רשמי לכלי תקשורת, לעיתונאים, באופן כזה שהם משקרים במצח נחושה. אני לא הבנתי, כל כך קשה להתנצל? ומה הפתרון? מה הפתרון? פשוט ללכת לבית משפט, להגיש תביעה אזרחית של 3-4 מיליון שקלים, לפגוע למשטרה בכיס, רק כך יבינו, לא בשום צורה אחרת. אגב, תשים לב, אם אני לא טועה, הסיפור הזה לא ממש סדק את התקשורת. החרדים השתוללו עליו כבר כמה, משתוללים עליו כבר כמה ימים. היום כן, היום כן. היה בערוץ 12, בערוץ 13, אומנם באיחור מסוים, אבל היום כן. זה סיפור שכן תופס כותרות, וטוב שכך. יש בעיה אמיתית שאנחנו מדברים עליה הרבה במשטרת ישראל בהתמודדות עם אוכלוסיות שהן לא הן. במיוחד ספציפית, בואו נדבר רגע על אוכלוסיות עם מוגבלות. גם היה את הירי ב... גוי נפש. ביעד. ביעד, אתה רואה, אתה זוכר. ביעד, גם עכשיו הסיפור הזה, גם בזמנו שעצרו את החרדי... ינקי רוזנברג בירושלים, יש, כן. הם לא יודעים איך להתמודד, יש בעיה במשטרת ישראל, אני מסכים איתך שמחוז ירושלים, לצערי הרב פה מוביל, ויש פה הכי הרבה אוכלוסיות שונות. 100 שוטרים, צריך לעשות רוויזיה עמוקה במשטרה, צריך להתחיל להסביר להם מה זה להתמודד עם אוכלוסייה, ואני מסכים לחלוטין עם יקי, צריך, עם דורון ידיד היה לו, או המפכ"ל המיועד, שבתאי היה לו קצת הבנה בבני אדם, היה הולך, וכמו המלך חוסיין, יושב ליד המיטה ומתנצל. אז תראה, האמת שזה מזעזע נקודה, וזה לא דבר ראשון, לא מערכה ראשונה שאנחנו רואים של המשטרה מול האזרחים, בין אם זה חוסר בשיקול דעת או איזושהי טעות, אני חושבת שיותר מדי קווים אדומים נחצו כאן בשנה האחרונה במערכת היחסים שבין המשטרה לאזרחים שלה. וצריך לומר ולשים את זה על השולחן, ואני מאוד מקווה שהמפכ"ל החדש מודע לגודל התפקיד ולמה שמונח על כתפיו, שהוא צריך לטפל בו וכמה שיותר מהר. ככה נראה גוף שאין עליו ביקורת.
ככה כמו הפרקליטות, ככה משטרת ישראל, כל הביקורת שלהם זו פיקציה אחת גדולה. לכן, כשיש אוכלוסיות, מה שאתה אומר, חזקות, שיש להם תקשורת מאחוריהן ומזמינים את המפקדים בשטח ושואלים אותם שאלות קשות, כי אפילו מכתזיות או עצרו איזה שושקה אחת לכמה שעות. גם שם יש המון אלימות. נכון, אבל שם יש גוף תקשורת שיבקר. יש ביקורת, שאומנם לא פורמלית, אבל ביקורת שמבקרת את אותו גוף משטרתי. לאותו פליישמן אין את הגוף הזה. התקשורת מאוד עוסקת בנושא הזה בימים האחרונים. בפליישמן? כן, מאוד. עמוד 17 אולי מאחורי. לא, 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 יקירי, לא, לא. די, באמת. אתה צריך לראות את הדברים חוץ מערוץ 20, אתה תראה שיש שם... המשטרה זכתה בכל גרם של ביקורת. אגב, אתם זוכרים מה קרה לשוטר שהניף יד בבלפור, כן? הוא ישר טיפלו בו וישר סיכום מסקנות. זה על שמאלני. כן, טיפול למחל. אל תשווי. פה זה על שמאלני, מסתגיד בחומרה. בוא נדבר עוד חודשיים. מצייץ. אוקיי, רינה מצליח, כשגלץ נכנס לממשלת האחדות, הערכתי באולפן שישי שנתניהו יהפוך אותי לסמרטוט, לא הערכתי שזה יהיה מהסמרטוטים האלה אחד פעמים. רגע, זה בציוט או שזה אמר בשידור? זה ציוט, ניסה את זה. הוא בסדר, בציוט, מה קרה? אני לא מבין, אנחנו יושבים פה בערוץ 20, כביכול, אנחנו מדברים פה עכשיו, אנחנו ברשות השידור של 1969. לא, אנחנו בעידן שבו התקשורת, יש פרסונות טוויטריות, שלא לדבר על ינון מגל, מה אמר על עיתונאים אחרים וכל זה. חייך, עיתונאית, מציצה. אם היא הייתה אומרת את זה, אם היא הייתה אומרת את זה בשידור, יותר בעייתי, יותר בעייתי. אני אמרתי על פוליטיקאי שהוא סמרטוט חד פעמי. אתה אמרת דברים אחרים, מה? אתה פתאום עברת את עצמך לאיזה חלבי, איזה אחד שלא אומר כלום. לא מדובר, יש המון ביקורות שאנשים אומרים. אני פה אגב אמרתי בשידור, בשידור אצלך אמרתי שבני גנץ הוא סמרטוט, וזה בסדר, מה קרה? זה גועל נפש. אני ממש, אני אתה מגן על אנשי שלומך, אם זה היה מצד ימין, היית אומר לי, הסתה. אני האחרון ששופט לפי אנשי שלומי. זה תופעה. לא יכול להיות שישב בערוץ 20, שהוא מקום באמת הכי פתוח, שאומרים אנשים מרשים לעצמם להגיד דברים, וואלה, לא מדויקים הרבה פעמים. לא מדויק, זה משהו אחר לבין סינון מכוער כזה, אבל זה מתווסף, שנייה רגע עידית, זה מתווסף היום, היום או אתמול בלילה, גם למה שכתב... אוקיי, בוטים. גם למה שכתב השופט אליגון על נתניהו, גם מה שכתב פרופסור גולדלום. מה זה קשור עכשיו? כי זה אותו... להביא לך כל מה שאיזה איש ימין אומר, תגיד לי. לא, תקשיב, זה אותה אוכלוסייה שמרשה לעצמה... מילא הדיון עם עיתונאית יכולה להגיד. בשפה כזאת, אורי. בוא, אורי, אתה צורי, אורי. לפחות אף אחד לא רצח אצלנו. אצלנו באולפן, שומרים על קלאס, לא צועקים. לא, אבל אני חושבת שאותה עיתונאית שמדברת על שפה נעימה ועל שפה מכובדת ובשפה רמה, לא, מה שהיא דורשת מעצמה, את אותו מנגנון הפעלה ראוי שהיא תפעיל גם בנוגע ליחס שלה לאחרים ולשיח שהיא מדברת בהם. אני לא חושבת שאלה מילים כמו סמרטוט יש מקום, בטח שלא בשיח הישראלי, בטח שלא כלפי פוליטיקאים כאלה ואחרים, גם אם את לא מסכימה עם הדעות שלהם. אני חושבת שהיא צריכה לבחור את המילים שבהם היא מתנסחת. וכן, האמת שזה מעביר גם מסר מאוד לא יפה לילדים שלנו, כשמסתכלים על הציטוטים האלה, מסתכלים על השיח הרדוד הזה. העיתונאי הכי פה באמת, אני לא יודע למה אתם מתרגשים. לא להתרגש. מה, היא לא אמרה על גנץ שגנץ סמרטוט חד פעמי. בהתנהלות הפוליטית שלו הוא סמרטוט, לא מתרגש מזה. היא לא אמרה להביא, רק אמרה כדוגמה. בסדר, תמשיכו עם השיח הזה, לא תגיעו רחוק. תודה. ינון יחד להביא. אחר כך נסביר לילדים. פרסומות, פרסומות. היוש, תודה שעזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה קורה חבר'ה? הייתם בטוויטר, בדקתם, יש הערות, תגובות, שאלות, מענות, בעיות, משהו, הכל טוב. טוב, יש בינתיים הפגנה היום מול הבית של גנץ. טוב, הם נזכרו סוף סוף במקום להפגין בבלפור, סוף סוף הם הלכו למי שלא עמד במילה שלהם מולם. הנה תמונות, כן, זה נראה כמו, קצת כמו ה... לא הבנתי, במקום צוללות זה צינורות? מה הסיפור פה? זה נראה לי הצוללות גרסת המוטציה הבריטית. תראה, משקיעים עכשיו עם הזרקורים על הלך, זה כאילו בכלל הפך להיות... תגיד לי, כמה כסף צריך בשביל ההפקה הזאת? מטורף. לאהוד יש הרבה כסף. אוקיי. איפה, אתם מקנים, אני לא מבין. מה, בכסף? אתם מקנים את זה שאנשים יוצאים במשך חצי שנה, ימים ארוכים, אלפי אנשים, הולכים על מטרה שחשובה להם, לכם אין כאלה. נכון, אין לכם אנשים. אין לכם אנשים. אין לנו. לא, אתה צודק. תגיד לי, הגמלאים האלה. לא, הגמלאים האלה. אמא שלי. די, אמא שלי שהולכת פעם בשבוע על מרכז חורב בחיפה, היא מקבלת כסף מיום ברק. אתה צודק. הימין לא הפגין שהוא נחוש בהפגנות, אתה צודק. הימין וישמן ישורון. בקור של אפס מעלות. אמרו את זה בסבסטיה. ולא יעבדו שם אנוס כל מוצאי שבת. וישמן ויבעת. זה מפאי החדשה, מפאי החדשה. ימין לא צריך להפגין, כל עוד הוא בשלטון, מה הוא יפגין נגד עצמו? טוב, יאללה, בוא, בעד, לא? אני לא יכול להמשיך ככה, בוא נמשיך. מחבלים לרוב צעירים הופכים את חיי התושבים להפקר.
רק אתמול מחבל השליך אבן לעבר גבר כבן 25 סמוך לתפוח. האירוע הזה מצטרף לפיגוע בקבוק התברה, סמוך לצומת קדומים בו נראה מחבל משליך בקבוק תברה מטווח אפס לעבר לוחם גדסר גולני, שלא הגיב בהתאם להנחיות הפתיחה באש. מתוך אלפי אירועי פחה המוכרים לכוחות הביטחון וההצלה בשנת 2019 עד אוקטובר 2020, רק ב-681 נפתחו תיקים בפרקליטות כנגד המחבלים המעורבים בהם. טוב, בסוף למה זה מגיע כל הסיפור הזה? לזה שבא ערבי עם בקטב מול חייל מגדסר גולני, גדוד הסיור של גולני, כן. עומד מולו, מדליק את הבקבוק ומשליך אותו על החייל, והחייל לא יורה. כן. דש מהר ישיף מהרד, שעד עכשיו עדיין במעצר בית. אז האמת שאם זה המצב, שבסוף חייל לא מצליח להגיב, אז ראוי שבאמת הצמרת הביטחונית תיתן על כך את הדעת, כי זה מעשה מאוד מאוד חמור. לא משנה פה באיזה סיבה הוא לא ירה, או לא פתח באש, או לא הגן על עצמו בצורה כזאת או אחרת. זה לא משנה, זה משנה מאוד. לא, אבל בכל אופן, היה צריך להיות כאן נועל ברור, והחייל לא פעל על פי איזשהו נועל ברור, וזה נראה כאילו המערכת המשפטית שנכנסת פה, דיברו אתמול על הנושא של המערכת המשפטית. דיברתי עם זה, הוא ראוי שנייה. לא, ראינו גם ציוצים שמערכת הביטחונית תתן על זה את הדת. וכן, גם הנושא של אחר כך ההפרעות ואותם השלכות של אבנים כל הזמן. כן, זה מה שקורה כשבסוף כל התפיסות השגויות של הפרקליטות וליועמ"ש. זו בדיוק התוצאה של המשפטיזציה שעשו לחיילי צה"ל ב-20-30 שנה האחרונות. עשינו עכשיו את חנוכה, חגגנו, ציינו את חנוכה. בואו נזכור שבחנוכה ניסו לשבור את רוחם של היהודים, לא נפשם. זה לא כמו פורים שניסו להרוג, להשמיד ולאבד את כל היהודים, ניסו לשבור את רוחם, וזה מה שעושים לחיילי צה"ל כבר 25-30 שנה, כל הארגונים האלה, וכל המשפטיזציה הזאת, מנסים להגיד לצה"ל שהוא קלגס והוא לא צודק והוא באזור לא לו והוא כובש. מי אמר שהוא קלגס? זה מה שקורה. מי אמר שהוא קלגס? כל החברים שלך, כל החברים שלך. בגלל זה צה"ל ככה וככה. במשך שנים מורידים את רוחם, מנסים לפגוע בתפילת דרכם. צה"ל פועל לפי העקרונות שהם חשובים לו, שום משפטיזציה. ראיתי פה שכתבתם פה על אייטם. אז למה חיילים? בוא נלך. מה זה משפטיזציה? איפה היה יורם? זה ממש אפקט של אורזן. מה הוביל להתנהגות הזאת של החייל? מה קרה באירוע הזה בסופו של דבר? אתה רואה אותו כבאירוע בסדר? האירוע הזה לא יודע, לא הייתי בנעלה של החייל הזה. לא הייתי בנעלה של החייל הזה. אני שואל אותך אם זה נראה לך תפקודו. ראית שזורקים בכתב על חייל. הוא צריך להשיב באש או לא צריך להשיב באש? יש לו יכולת להשיב באש. יש לו יכולת לפי הפקודות של צה"ל. ובניגוד לאלאור עזריה, זה לא 11 דקות אחרי זה, זה לא איזה מישהו לא קשור לאירוע, והוא לא היה כפות. אז קודם כל, גם לפי המשפטיזציה הכי גדולה, זכותו או חובתו להגיב. מה שכן, אני לא יודע לגבי החייל הזה, מציע לא לשפוט אותו פה בשידור, לא הייתי בנעליו, יכול להיות שהוא ראה דברים שאתה לא רואה מהמצלמה הזאת, קצת כבוד לחיילי צה"ל, עם כל הכבוד. זה לא מקרה בודד. אני לא רוצה. איזה תופעה הזאת? אני לא רוצה. סליחה, הרוחות קצת מקלעתות, וזה יפה. כי אתם תוקפים חיילי צה"ל. קצת קשה להבין. אם חייל צה"ל, בצלם. תודה. מר אדם קרי יעקב. קצת בדיוק. קצת רוח ממלכתית בפאנל הזה, ופחות צעקות. אבל אני באמת רוצה לומר, דיברו פה על המערכת, ואני די מסכים עם מה שאמר דרור ומה שאמרה עידית, אבל בסוף צריך להתחבר גם לספר של הדברים של אורי. היה שם חייל שעמד במשך שעות במשמרת כזו או אחרת, בקור המקפיא של השומרון בימים הללו. אנחנו לא יכולים לבוא פה ולשפוט את החייל הזה. אנחנו רק צריכים להוריד בפניו את הכובע. אגב, את אלאור עזריה, שנייה, שנייה. זה לא דומה. ויש 12 דקות אחרי. לא, אבל רגע. מה זה קשור למערכת? אתם עושים הרבה. בסדר, לא אמרתי שמישהו פה ישים את המערכת. אמרתי. לא, אני ראיתי שיח ברשתות החברתיות של אנשים שנופלים על החייל, ואני אומר, חבר'ה, החייל הזה הוא חייל צה"ל, אף אחד לא יודע עם מה הוא התמודד שם באותם רגעים. נכון, והוא קורבן של המערכת. מגיע וצריך לו את הקורבן. אתה אמרת שם. אני אגיד לך למה. שופט ארצות הברית זורקים עליו בכתב, הוא היה בא לו עם RPG, לא היה יורה לו בין העיניים. יקירי, גם פה. זה ההבדל. טוב. אתם מנסים לקשור את חיילי צה"ל, מה לעשות? יורים פה הרבה פעמים, נו באמת, עשיתם את זה כאילו, אף פה, כאילו צה"ל, זה חיל, לא יודע מה, שלא יורים, ולא תוקפים, נו באמת. כפועל יוצא. רובי יונה מצייץ, במדד הבינלאומי של בלומברג למערכות הבריאות, היעילות ביותר לפני תחילת הקורונה, דורגה מערכת הבריאות של מדינת ישראל במקום השלישי בעולם.
ובטיפול בקורונה, כן, בטיפול בקורונה, במגפה דורגה ישראל במקום החמישי בעולם, וגם זה צריך להגיד, כל מי שלפנינו זה ארבע מדינות, שלוש מתוכן הן דיקטטורות, כן? זה טיוואן. קיצור, אתה אומר שגם אנחנו נהיה. סינגפור. ואני לא זוכר מי עוד, חוץ מדרום קוריאה. אתה יודע מה אומר? לא, אתה יודע מה אומר? שכל הקמפיין שלכם מ-2009, שמערכת הבריאות קורסת, אז היא לא קורסת. מתפוצץ בפנים, כמו תמיד. לא. כמה שנים אכלנו את הלוקשים שלכם? לא שמעת, שמערכת הבריאות קורסת? אורי, די נהיה. שהמערכת קורסת, שליצמן הרס את המערכת, שביבי החריב את המערכת, וכל פעם מחדש. רגע, אבל בסוף... שנייה, תנו לתת איזה סטייטמנט נרגש. בסדר, שאתה מגיש, בכל זאת, בן אדם רוצה להגיע את דעתו. וכל פעם מחדש, המציאות תופחת בפניכם, כן? בסוף אנחנו המדינה הראשונה שמתחסנת של הקבוצות סיכון. בסוף אנחנו מערכת הבריאות השלישית בעולם. אנחנו לא המדינה הראשונה שמתחסנת, בוא נדייק, בסדר? לא משנה, בין הראשונה שמתחסנת. אנחנו גם לא המדינה השלישית בעולם. אבל רגע. עם כל הכבוד, אגב, ב-24 בנובמבר אותו סקר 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 פה סביב אחד. אפשר להגיד שנייה משהו? אפשר להגיד שנייה משהו? יכול להיות שבסוף במבחן התוצאה, יש לנו אבא למעלה שיושב בשמיים, הקדוש ברוך הוא, ועושה לנו ניסים. זה בטוח. זה הכל. תהליך קבלת ההחלטות במדינת ישראל בטיפול בקורונה הוא התהליך הכי מטומטם שהיה יכול להיות מהרבה מאוד מדינות בעולם. אולי ועדיין התוצאה מדברת אחרת. יש לנו ניסים. אנחנו עם יהודי, ואנחנו רואים ניסים בצורה מוחשית מהקדוש ברוך הוא. כשיש כשלים בתוצאות, ואתם מונים, לא אתם, כאילו נדבר, בכלי מונים אותם, אהלן וסהלן, זה התוצאה, זה מה יש, לא משנה כרגע מה הסיבה. אבל אם בשורה התחתונה המערכת בסוף לא קורסת, אלא מקום שלישי או מקום חמישי, you name it, זה לא משנה, אז גם פה, אוקיי, טעינו, התוצאות קורות אחרת. למה? מזל, יכולת, לא משנה מה, אבל זו התוצאה. עידית. אני אומרת שעם כל הכבוד לדירוגים כאלה ואחרים, כשברקע יש לנו איזשהו סיבוך של מוטציה של הקורונה, ועדיין לא ראינו מה קורה כשיצאו כאן 800,000 אנשים שמקבלים כדמי אבטלה בראשון ליולי לשוק העבודה, זה לא קשור לתבריאות. דחיית ההלוואות תיפסק, והמצב הכלכלי יהיה קשה. יכול להיות, זה לא קשור לתבריאות הבריאות אבל. אז עדיין לא באנו ובדקנו מה קורה כאן. לא, בינתיים הנתונים, לא מורידים את דירוג האשראי, מצבנו יותר טוב מרוב מדינות ה-OECD. מחמיאים לישראל, הכלכלה של ישראל, אבל מצבנו רע. תודה, בבקשה, כן. קודם כל, לפני 3 שבועות בדיוק אני בדקתי את זה, אותו מדד שאתה אומר שכבר מעיד על כך שמערכת הבריאות הישראלית מדהימה וכל זה, אותה ישראל לפני 3 שבועות הייתה במקום 21 מתוך 50 מדינות. בלומברג? כן, בלומברג. תבדוק ב-24 בנובמבר. איך קפצנו בחודש? בגלל שזה לא מדד שבודק את מערכת הבריאות, זה בודק משהו נקודתי כרגע. אבל אם זה המודד, הוא מציג אותנו מקום 100, היית מנפנף פה. תבדוק את ה-OECD, איפה מדינת ישראל נמצאת, בהקשר של מערכת הבריאות שלה, לגבי האשפוזים של כל הדברים האלה. אגב, מי שאמר שמערכת הבריאות קורסת בגלל 1,000 חולים, זה לא אני. זה מערכת הבריאות עצמה ונתניהו שלקח אותנו לסגר. זה כל המחנה שלך, אורי, די. בגלל 1,000 מאושפזים. טוב. אתה יודע מה, מערכת הבריאות לא תקרוס. אבל הנה, יש לנו מתמחים שעושים 26 ו-24 שעות רציפה של תורנויות, מה שכבר בעולם. אבל זה תנאי העסקה, זה סיפור אחר. בסדר, העסקה. אבל זה תנאי העסקה. אתה היית מטופל על ידי בן אדם. בגלל תנאי העסקה של מתמחים. בסדר, מה אתה מערבב מזה? אתה מערבב תפוחים עם הגסים, זה לא שייך. מערכת הבריאות צריך להזרים לה חמצן, וזה ההזדמנות. דווקא נגיף הקורונה הוא הזדמנות לעשות ריוויזיה ולראות במה אפשר לשפר. תמיד אפשר. אבל בין קריסה לבין מקום שלישי, יש פער. ובעצם העובדה שלוקחים... טוב, זה קורה במזרח ירושלים, מעבר לגדר, כפר עקב, יש בתוך הסיטואציה הזאת שהגענו אליה שכונות ירושלמיות, מעבר לגדר ההפרדה, שלתוכה נכנסים שוטרים פלסטינים ואוכפים שם את החוק. רבותיי... תגיד להם תודה. תגיד. אני אומר להם פה בשידור תודה, כי האזור הזה הוא לא חלק באמת דה פקטו מירושלים, הוא אפילו מעבר לחומה, כמו שאתה אומר, עצמך אומר. שום דבר, הריבונות הזאת לא ממומשת, מה עדיף? אבל הוא פורמלית הוא שלנו. שיש שם מערב פרוע שאיש ישר בעיניו יעשה. לא, משטרת ישראל. כל הפיקציה הזאת שנקראת ירושלים המאוחדת,
היא פיקציה מוחלטת. יש במיוחד כאלה שכונות שמעבר אפילו לחומת ההפרדה, אז מה, או המכשול, לא שנקרא לזה, אז הן חלק, זה הריבונות של ישראל, שום ריבונות, זה גם לא קדוש ולא כלום, עזוב, תעשי כבר. אורי, אתה חייב אחי להתחבר למציאות קצת, בסדר? החלנו ריבונות, תודה לרשות למשטרה הפלסטינית. אני מודה למשטרה הפלסטינית. החלנו ריבונות על מזרח ירושלים, אז פורמלית אנחנו הריבון שם. החלנו, אתה לא יכול להגיד לי לא, זה לא יהודה ושומרון, שם החלנו. מי שצריך להיות שם זה משטרת ישראל, לא המשטרה הפלסטינית. זאת הבעיה, אני מאשים פה את ממשלת ישראל שלא עושה את זה. אתה צודק, לוואקום הזה נכנסת המשטרה הפלסטינית. אתה צודק, אבל להגיד שזה לא שלנו, או שלא צריך להיות שם, או להגיד להם תודה, אני לא צריך להיות להגיד, שם. אני אומר את זה בוודאות. זה עניין פוליטי, אבל כרגע הריבונות חלה עליהם, הם יש להם תושבות, אתה צריך לתת להם. אתה גם בעיר העתיקה הייתה מכניס שוטרים פלסטינים. אתם משחקים טעות. אנחנו לא החלנו ריבונות. אנחנו לא החלנו ריבונות בכלל למזרח ירושלים. פורמלית, עשית לו. במקרה הזה, ואני שוב חוזר, משטרת ירושלים היא הריבון, והיא מחליטה איפה לאכוף את החוק ואיפה לא לאכוף את החוק, ומתי שבא לה היא מכניסה כוחות מתוגברים לתוך 100 שערים, ומתי שלא בא לה היא לא מכניסה כוחות בכלל לתוך מזרח ירושלים. לפחות 100 שערים לא מאחורי החומה. וכל עוד לא תבוא הממשלה, או מי שזה לא יהיה, ויתפוס את המשטרה הזאת, ונער אותה מהיסוד. לא, אבל אני אגיד לך כפה, סליחה, שנייה, אני אגיד לך משהו, בסוף יש סיטואציה, שזה בג'הנם שם, מעבר להרי החושך, מעבר לגדר. והמשטרה לא רוצה פשוט להיכנס למקום הזה. לא רוצים להיכנס. שבוא שר הביטחון פנים ויגיד להם, חבר'ה, זה שטח ריבונות ישראלית. אתם צריכים לעבוד שם. כן רוצים, לא רוצים. בנגב הם כן רוצים, בגליל הם כן רוצים, בדרום תל אביב הם כן רוצים. אני רוצה לראות שהם יתחילו להכין ריבונות גם שם. עידית סילמן, בבקשה. אנחנו הרבה פעמים מדברים על הריבונות שלא מוחלת אפילו בדרום תל אביב, כמו שראינו, ובלוד וברמלה ובמקומות אחרים. שבאמת מהם צריך להתחיל מהם. בקיצור, אנחנו עשינו כאן די רשימת מכולת למפכ"ל החדש שנכנס, ממש לטיפולך. הוצאתי תודה מדרור קפח למשטרה הפלסטינית. אני מודה לך. יישר כוח גדול. בואו נמשיך בבקשה. השרה להגנת הסביבה גילה גמליאל שלחה היום הסתייגות למזכיר הממשלה, שם היא מבקשת להביא לדיון בממשלה את השתתפותה של ישראל בפורום הגז האזורי. לטענת גמליאל, מסמכי היסוד של הפורום לא כוללים התייחסות למשבר האקלים. כמו כן, הביע גמליאל חשש מקיבוע לכאורה של מעמדה של הרשות הפלסטינית כמדינה. זאת משום שבמסגרת ההסכם ניתן לרשות הפלסטינית מעמד זהה ליתר מדינות האזור. שר האנרגיה יובל שטייניץ הגיב על הדברים היום ואמר כי התנאים המופרכים שמנסה לכפות השרה גמליאל על הפורום יגרמו ליציאת ישראל מהפורום החשוב והראשון מסוגו, וכי נוצר הרושם שהיא מוכנה לסכן את מעמדה הבינלאומי של ישראל רק כדי לקבל כמה כותרות חיוביות בתקשורת. טוב, באמת היו חסירות לנו כמה כותרות של טרלול פרוגרסיבי בימין גם, על לכאורה איכות סביבה וכאלה. עכשיו גילה גמליאל רוצה שנצא מהפורום של, של המדינות, מדינות המזרח התיכון פה של הגז, ששטייניץ בגאונותו, אני חייב להגיד, יצר יחד עם המצרים. דבר מדהים, כן, שבמסגרת הדבר הזה אנחנו בין היתר מייצאים למצרים ולירדן ב-30 מיליארד דולר גז, כן, אז היא חושבת שאנחנו צריכים עכשיו בגלל איכות הסביבה, לא משנה שכל המדינות האלה זה מדינות, כולל מדינות אירופה, כולם יודעים ומכירים את הכל. מה היא רוצה? מה היא רוצה? מה, שהרשות הפלסטינית זה הכרה של מדינה, כאילו זה. אז בואו נצא מפיפ"א, ונצא מפיבה, או איך שקוראים לזה, ונצא מארגון הבריאות, נצא מארגון הבריאות העולמי, כי גם בארגון הבריאות העולמי הפלסטינים נמצאים ומכירים שם במדינה, לא מבין מה היא רוצה. אם שר איכות הסביבה היה יאיר לפיד, או תמר זנדברג, כן, והיו נכנסים לדבר הזה, והרשות הפלסטינית הייתה שותפה מלאה כמו מדינה. גם היית מדבר ככה? בוא. פספסת מה אמרתי. אני יצאתי נגדה למרות שהיא מהימין בגלל האמירות האלה. הייתי אומרת אותו דבר על תמר זנדברג, כי בעיניי זה טרלול. לא, היית... תמר זנדברג, אתה אומרת, יופי, שהרשות הפלסטינית כמו מדינה. היא, הביקורת שלהם ימין. אבל ישראל בהמון פורומים שיש את הרשות הפלסטינית, אין פה משהו חדש. אבל לא בפורום כזה שהיא הקימה והוא כזה מצומצם, לא שאני, אני בעד, אני דווקא מהצד הפלסטיני בעד הדבר הזה. אני כן חושב, שהיא צודקת גילה גמליאל, שכל הנושא של דלק מאובנים הוא דבר שהוא מאוד מאוד בעייתי. יש עתיד מעבר לעוד שנתיים שלוש למיליארדים האלה, אלא לילדה שלי רחל ולילדים שלה, מה יהיה פה בכדור הזה.
יפה אמר נתניהו שעד 2050 תפסיק ישראל להשתמש ב... איזה 2050? 2030, שטייניץ. ממש לא תפסיק, האתגר הוא עד 2030. אנחנו כבר ירד בעשרות אחוזים. אני מדבר על פחם, אני מדבר על דלק מאובנים, זה כולל גם גז ונפט. כן, בבקשה, גברתי. אני חושבת שבכלל לא צריך לקחת את המשבר האקלימי כבן ערובה. צריך להתייחס אליו וצריך לטפל בו. אגב, 2050 או 2030, בכלל לא מדובר על שימוש לגמרי שזה ירד מסדר היום, אלא צמצום, צמצום עד 30% בשאר מדינות העולם, מדובר על הרבה יותר. מדינת ישראל הייתה צריכה להיכנס לזה כסטארט-אפ ניישן לפני הרבה שנים ולהוביל את זה בעולם. אבל אילון מגל רוצה להוציא את הגז מהאדמה ומיליארדים. אני חשבתי שתרלו לגז מאחורינו. כבר הייתי בטוח שתרלו לזה מאחורינו. אבל פתאום באו לנו מימין. כן, פתאום סוף איבא. אני לא מבין, תראה, לדעתי אולי מתכונת לפריימריז, אני לא יודע, לא רצה כותרת, כי באמת במשרד שלה אין לה יותר מדי מה לעשות. למה יש את התרמיתים בזה? למה זלזול בהגנת הסביבה, באמת? לא, למה זלזול בהגנת הסביבה, זלזול בספין הזה. מה את רוצה, לשנות הפורום הזה בגלל שהיא מתנגדת? פורום אחד החשובים. פורום אחד החשובים. אבל היא באה באותו מקום שאילון מגל היה מגיע, אם זה היה שר מהשמאל, אם שטייניץ היה שר מהשמאל. אורי, בתור... מצייץ. אוי, איזה ציוץ, זאב אלקין. מרגיש הבוקר לא בנוח עם תמונות יח"צ והודעות לתקשורת של חלק מעמיתיי ונבחרים אחרים המתחסנים היום. היה נכון שראש הממשלה, נשיא ושר בריאות התחסנו ראשונים כדי לייצר אמון הציבור בחיסון, והם גם כולם מעל גיל 60, אבל עקיפת תור לחיסונים תחת המטריה של קמפיין יח"צ לחיסונים רק פוגעת באמון הציבור. מה דעתכם? אני חושב שהוא צודק. הוא צודק. זאת אומרת, יש מספיק נבחרי ציבור, רבנים, שיכולים להוות דוגמה אישית כשהם בני 60 ומעלה והם שייכים לקבוצה שבכל מקרה צריכה להתחסן. לא הבנתי באיזו עילה ובאיזה קטע בדיוק בא חבר כנסת, ולא משנה מאיזו מפלגה הוא, כשהוא בן 45 ולא עומד בתור כמו כולם. מי זה? לא יודע, מי שזה לא יהיה. לא, היו... לא משנה, תראו, מי זה יהפוך... רגע, אני לא מדבר רק על חברי כנסת. זה גם קרה אצלנו בתוך המגזר, בסדר? אין שום עילה לעשות את זה. תנו כבוד לאנשים מעל גיל 60. אם זה יהפוך להיות פסטיבל פרוטקציות וקומבינות, זה עוד יותר יוריד את אמון הציבור, שגם ככה, בוא נודע על האמת, בשנה האחרונה... זה מעצבן את הציבור. לא היה בסיוע, וזה גם מעצבן את הציבור. והוא צודק בהחלט, אני חושבת שלקופות החולים יש את התעדוף שלהם, של אותם חולים שצריכים לקבל את החיסונים וראשונים. הנה, עכשיו הציעו לסלבריטיז, צעירים להתחסן תמורת 5,000 שקל. מזעזע בעיניי. אני אמרתי להם, אני מוכן ב-4,500. אני חושב שגם יו"ר האופוזיציה וגם יפעת שאשא ביטון, חשוב בחיי שיתחסנו. מה? כי יש כאלה שטוענים, זה הכל, הממשלה, ואני לא יודע, צריך שגם האופוזיציה, וגם האופוזיציה מבית, כן, נלחו. טוב. אבל בוא נדבר... רבותיי, אני חייב לצאת להפסקת פרסומות, אין לנו הרבה זמן ויש לנו כמה דברים לדבר אחרי הפרסומות. ביי, צ'או, להתראות, אוהב דקל. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. רחוב בר אילן, הפגנות, חרדים. בר אילן כל השנים, עשרות שנים כבר מפגינים שם החרדים. עכשיו הם לא רוצים רכבת קלה שתעבור שם. שוב, החרדים לא רוצים להתחבר לישראליות. מה זה החרדים? חלק, הקיצוניים לא רוצים. מפחדים שאי אפשר לעשות שם הפרדה בין גברים לנשים, אלה מקדימה, אלה מאחורה. השפעה לא חיובית. יקי, תסביר לי, מה הם רוצים? שמע, קודם כל אני חייב לומר שאתה צודק בתיקון שלך, כן, וזה בספר של הדברים, שלא החרדים. מדובר בקבוצה מאוד מאוד קיצונית. וצר לי שבסופו של דבר הטרור הקיצוני ניצח, כן? הרי החבורה כן, הזו... היום הודיעה הרכבת הקלה שהיא מפסיקה את העבודה. כן, והחבורה הזו פשוט הובילה לכך שפרויקט לאומי מן המעלה הראשונה פשוט עצר את העבודות רק בגלל שהם היו מגיעים כל לילה ועושים טרור לעובדים שם בשטח. עכשיו, אתה יודע משהו? זה שוב פעם אותו סיפור. במקום שמשטרת ירושלים הייתה תופסת את החבר'ה האלה, מכניסה אותם לקלבוש, מגישה כתבי אישום, מעצר עד תום ההליכים, והחבר'ה האלה היו מצליחים, והיו חבר'ה לא מצליחים לעשות את העבודות. אבל יש איזה כיבוש רבני אחר שאומר, אל תעשו את הדברים האלה, יש מישהו שיוצא נגד. נראה לך שהגמוניה אחר, נראה לך שהמיינסטרים החרדים... ואי אפשר לשלוט בהם, מה זה? לא, אולי הפתרון לגירושלמי? לא, זה סקריקים, זה חבר'ה שהם אנטי ציונים, מה אפשר לעשות איתם? אולי הפתרון זה להביא את המשטרה הפלסטינית, שעשה שם סדר, אז תודה לשוב. בסדר, אבל זה תמיד אותם האנשים שמתלוננים, ואותם אנשים שנמצאים בשלטון ובתפקידים האלה, כבר שנים ויכלו לתקן את המערכת. חייבים שהימין יעלה לשלטון, שיהיה פה סדר. כן, שיהיה סוף סוף... אולי בנט. משילות, אכיפה.
כשבנט היה בשלטון ראינו. אתה מה זה מפרגן? אגב, מי היה מאמין שהבלון הזה של בנט התפוצץ עוד בכלל לפני שישראל הלכה לבחירות, כן? כי זה סופו של כל בלון, אתה יודע. מכיר את הסיפור. חבר'ה, אתם קצת איבדתם... בנט הוא מהימין הערכי אומנם ממלכתי. איבדתם את זה. למה איבדנו את זה? לא הבנתי, אמרנו את האמת על בנט, אז איבדנו את זה? מה קרה? למה 12 מנדטים? זו הפרופורציה, הכל בסדר. אתם במקום הטוב שלכם. הסקרים הערב הם סקרים הרבה יותר מחמיאים, ואנחנו חוזרים למקום הטבעי שלנו, ממש לא. מה הסקרים הערב? הרבה יותר, דיברו על 14 ו-15, ואנחנו חוזרים למקום הטבעי שלנו. היום 14? אחרי שהבלון, ככל הנראה, של אותה מפלגת שאשא ביטון וסער. גם הם בלון, אנחנו עלה. אז בסדר, אנחנו עקביים במצוינות, במנהיגות, במצוינות שלנו. מעשה בחמישה בלונים. בלהביא תוכניות אמיתיות ולשים אותם על השולחן, ולדאוג לאזרחי מדינת ישראל. לא תמורת תיקים כאלה ואחרים שמציעים. טוב, עוד מישהו פה, גלשנו מהחרדים לבנט וסער. רגע, אחדות בעם ישראל. לא החרדים, זה הסיפורים, אני מבקש. רק ביבי, רק עם א' אבל, ריש א' קוף, רק ביבי. לא נכנסים על התעמולה הזאת? מה זה? מצייץ. טוב, אריאנה מלמד, הנה התמונה שנתניהו לא רוצה שתראו. אמיתית לגמרי, קרדיט, תומר אפל, אפלבאום. צלם מצוין אגב, באמת. תראה איזה שרירים יש לביבי בגיל כזה, תשמעו, חבר'ה. תראו, מה שמטריד אותי, זה לא חוסר המודעות העצמית של אריאנה מלמד בציוץ הזה. באמת, כאילו, אין מה כאילו סתם לבוא ולהגיד את, ותראי אותך וכל מיני, זאת אומרת, אפשר להגיד, וזה יהיה גם נכון, אבל... בסדר, מישהו היה תופס תמונה שלה ושם... מה שמטריד זה שהאנשים האלה, עם באמת חוסר פוקוס על המציאות, אלה האנשים שעשרות שנים מתווכים לנו את המציאות. היא הייתה כותבת יום-יום בוויינט. היא כותבת בארץ. זה הרבה, זאת הרבה. יפה, אורי, תתכונן לצוק דמגוגיה. עכשיו תחבר את זה לאמירם גולדבלום, ותחבר את זה לשופט... אבל מה אמירם גולדבלום קשור? כל אותם אנשים שמרשים להם להתנגד בצורה מכוערת כזאת... מה זה מרשים להם? אם היו מעלים תמונה... מי יעשור עליה או עליו? אם איציק זרקה היה מעלה תמונה כזאת, מה היו אומרים? להראות לך איזה תמונות קמפיין הליכוד, שאני אבין, אתה בפוזיציה של להגן על הציוץ הזה? יקירי, אני, אפשר להגיד את המצלמה אליי, אתה יודע מה אני חושב על הציוץ הזה? כך הוא עשה? משהו כזה. תזכור את זה שזה יהיה גם בימין. אני לא חושב שזה שווה אייטם. אריאנה מלמד העלתה איזה תמונה, וואלה, עם כל הכבוד. טוב, חבר'ה, אנחנו עד 10 ויש לנו עוד כמה דברים, ויש לנו הפסקת הפסקות קצרה, אחרונה, תהיו איתנו, ביי, שלום. תודה שעזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10 וממש תכף 10, אז בואו נתקתק. אז ממש השבוע יוצאות שתי הפגנות, שתי מחאות מאוד מאוד משמעותיות לרחוב. אחד זה מחאת המתמחים שבאמת נאבקים על קיצור התורנויות המטורפות שלהם של 24 ו-26 שעות שהם עובדים ללא הפסקה משך כמה פעמים בחודש, בתקופה לא פשוטה של בין 5-7 שנים שבהם הם צריכים להתמחות. מחאה נוספת, מחאת הפסיכולוגים. משרד הבריאות שהודיע על אי מימון מלגות למתמחים פסיכולוגים. יחזרו כולם ולאלתר. דיברנו קודם על יוסף פליישמן, מי שהמשטרה, משטרת ירושלים, שלפה אותו מהמיטה, הובילה אותו למעצר, לחקירה, ובסוף התחרטה כי היה לה טעות בזיהוי. אז דבר אחד טוב קרה בכל הסיפור הזה. עם ישראל, בעיקר אנשים חרדים, מגיעים לביתו של פליישמן הערב כדי לעזור לו, להוציא הרבה זבל, לסייד את הבית, להביא לו רהיטים חדשים. רק שניים לא היו שם, שני השוטרים ששלפו אותו מהמיטה במעצר אכזרי. תתנצלו. בימים האחרונים יש חילופי מכתבים בין השר דוד אמסלם לבין היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט. השר אמסלם כותב לו, וכן ירבו שרים כאלה, ומעביר את מנדלבליט שיעור בדמוקרטיה, ואני מצטט. כותב אמסלם למנדלבליט, במכתבך כתבת שאתה מנחה אותי, הרשה לי לתקן אותך, אני לא עובד שלך ואתה לא מנחה אותי. אני קופץ קצת. אתה מייחס לעצמך מעמד שהשרים בעצם עובדים אצלך. תפקידך כיועץ משפטי לממשלה, כשמו כן הוא לייעץ ולא להנחות. איכן ישנם עוד שרים, כמו השר ההוא, אמסלם. בית הדין האירופי אישרר את החלטת בלגיה לאסור על שחיטה כשרה. אבל זאת גם שחיטת חלל. הסיבה האמיתית שהבלגים, לדעתי, אסרו את השחיטה הזאת, זה בגלל המוסלמים. זה רק מזכיר לנו, א', כמה האסלאם והיהדות קרובות, וב', כמה איסלאבופוביה ואנטישמיות קרובות. חבר'ה, יש לנו גורל אחד, בואו נשלב ידיים עם המוסלמים.
תודה רבה שהייתם איתנו, תם הטקס, תודה לדרור קפח, תודה לעידית סילמן, ליאקי אדמקר, לאורי זקי, תודה לכם שם בבית, אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9 בערב, ב-10 וחצי, עדן הראל עם הצל, ועכשיו גיל ססובר, שלום גיל, מה נשמע, מה העניינים?